המסייעים, ועם הנכדים, ועם הנינים, ותעלו ותצליחו בכל מה שאתם מתכננים. ותהיו בקשר עם משפחת אייפר, שלא שוכחת ומרגישה שזאת המשפחה שלה, ותמיד ורק בבריאות טובה. מאחלה שתהיי שקט ועם התגיילות של העולם, שיהיה לה. אני מאחלת לעצמנו, למושב הדורים, שתתקדם יפה, לברכות טובות, לילדים חמודים שילמדו ללימודי קודש ושאר הלימודים, שיהיה לנו הרבה נחת מהם. זה היה גם הבקשה של שולם שלי. כבר 50 שנה ואני נורא מבסוטית, ברוך השם הכל בסדר, אני נורא אוהבת את האנשים, יש פה אנשים טובים והם גם כן אוהבים אותי, ואני מקווה שחלה יהיה בסדר, הצעירים גם כן חמודים נחמדים, הבן שלי גר פה, גם הבת שלי גר פה, ואני נורא מבסוטית. הגעת? ממרוקו. יכול לספר קצת. באתי ממרוקו, ישר באנו לפה 26 משפחות, באנו ישר מהאונייה לפה עם האוטומובילים האלה, בעמידה, לא לשבת, לשבת עם מקום, צריך לעמוד. תפסתי את הילד שלי, יצחק בן 3, בן ההר, כמעט 4 ביד, ואנחנו עומדים, ורותי הייתה בת 6 חודשים. באנו לפה, אני אמרתי לי שנרד, היא לא רצתה לרדת. אמרתי לה, תראי, פה הגענו לארץ ישראל, שאלתי את הנהג, אמרתי לו, איפה? אומר, חיפה פה, עוד 10 רגעים אתם רוצים להוציא חיפה. מפה לחיפה 10 רגעים ברגל. אז משכתי אשתי, היה לה שמלה משהו מיוחד, וקרעתי לה אותה. אז ילדה רוצה לרדת, אומרת, מה אני יריד? פה עבר, וקוצה. אמרתי לה, תדעי, ארץ ישראל. לא שמעת בקולה, אה? כמו שרצים סלח חבדי. לא נודע, לא נודע, לא נודע, לא נודע, אלא לא נודע, אלא לא נודע, אלא לא נודע, הולכים ללכת אם זה טוב או רע, שם לא נודע. בדיוק אני לפני כמה שעות חזרתי מפולין, ואני עושה את זה כבר 16 פעם, וכל פעם אני מתפלל לדבר אחד, שמה שאנחנו רואים שם ומרגישים שם, שאנחנו חייבים להיות ביחד, שפה כל הזמן נזכור את זה. והביחד שלנו, אני מאחל לנו, למושב הזורים ולכל מדינת ישראל, שנמשיך ונתאמץ תמיד להיות ביחד, נעזור אחד לשני. שיהיה לנו חג שמח ובשורות טובות. אמן. שלום, חג שמח. אנחנו אוהבים את המדינה שלנו, אין מה לעשות, אין לנו מקום אחר. ברוך דובדיבני, אצלנו בבית הוא אומר, רק הרים וגבעות. עכשיו אנחנו לוקחים את הצעירים עד שיבנו את המדינה, ואחר כך ניקח את הזקנים. אחרי 4 שנים לקח אותנו. הגענו בשנת 51, הגענו לשער העלייה, ובא אח שלי לקח אותנו למחרת לבן זכר. היינו גרים בצריף 4 מטר על 3, עם עיזה ו10 תרנגולות. זה התקציב שלו. 3 בנות והורים. אז חיינו שם 4 שנים. אני מברכת את מדינת ישראל שבתוכה יש את יישוב הזורעים. זה כתוב יפה. החג והגיא לכבודה. בואו נתחפש. ושתגיד שלי חופשת המדינה. היום שנמצא אחרי החגיגה. זאת שנתמדה. חופשת המדינה ביום הולך.
ברוך שלך